רוח קיימה בקיומה דדרגה אחרה, אילאה דקראי נשמה, תאה מתאמה נפקי נפש ורוח, מתאמה נתזן רוח, וכד נטיל רוח, כדין נטלה נפש וכול אחד, והתקריבו דה בדה, נפש התקריב ברוח, ורוח התקריב בנשמה, וכול אחד. תח הזה, והיגש אליו, תקרובתה דאלמה באלמה, ויגש אליו, התקרב עולם לעולם, להתאחדה דה בדה, למהווה כול אחד, להתאחד זה בזה ולהיות הכל אחד. בגין יהודה איו מלך, ויוסף מלך, גם יהודה היה מלך וגם יוסף היה מלך. התקריבו דה בדה והתאחידו דה בדה, הם יכולו להתקרב זה בזה ולהתאחד זה בזה, כי הם היו מאותו דרגה, שזה מלך וזה מלך. כן, גם יהודה מלך וגם יוסף מלך. רבי יהודה פתח ואמר, כי הנה המלכים נועדו, דה יהודה ויוסף, כי הנה המלכים נועדו, זה יהודה ויוסף. בגין זה תרוויו מלכים, בגלל ששניהם מלכים, והתקריבו דה בדה והם התקרבו זה בזה, להתווכחה, תרוויו כחדה, להתווכח שתיהם כאחד, בגין דה יהודה התערב בבנימין, בגלל שיהודה היה ערב על בנימין, והווה ערב לגבי דאבוי בה, והיה ערב על בנימין אצל אבא שלו, הוא נתן ערבות, שהוא אמר, הוא על העולם הזה ועל העולם הבא, ועל דה התקרב כמה דה יוסף, על זה הוא התקרב לפני יוסף, להתווכחה עימי על עסקה דה בנימין, ולכן הוא התווכח איתו עם יוסף על בנימין. דלה למהווה בנידוי, כדי שלא יהיה בנידוי, הרי הוא התחייב לאבא שלו גם על העולם הזה וגם על העולם הבא. בעי על מה ובעל מדעתה, כמה דעת אמר, כמו שאתה אומר, אנוכי הערבנו, מידי תבקשנו, אם לא הביאותי ואליך, והצקתיו לפניך, וחטאתי לאבי כל הימים. מה זה כל הימים? בעי על מה גם בעולם הזה, ובעל מדעתה גם בעולם הבא. ולכן יהודה בא והוא בא והיגש אליו יהודה, בגלל זה כדי שלא יהיה בנידוי. ועל דה, כי הנה המלאכים נועדו עברו יחדיו, על זה נאמר כי הנה המלאכים נועדו עברו יחדיו, התרגיזו כחדה, והתרגיזו דה בדה בגיני דה בנימין. ולכן הם היו, כל זה הדין ודברים ביניהם, זה היה בגלל בנימין. מה כתיב? הם הראו, כן תמהו, נבהלו, נכפזו, רעדה אחזתם שם. הרי מה כתוב? הם הראו, הם תמהו, הם נבהלו, נכפזו, רעדה אחזתם שם, לכל אינו דהבו תמן. לכל אלה שהיו שם, הם נבהלו מהוויכוח הזה שהיה. והם נאחזו ברעדה. הם היו רועדים ומפחדים. חילקה יולדה, בגין דהבו דחנין לקטלה ולהתקטלה, וכולה בגיני דה בנימין. וכל זה למה אכיל כיולדה? למה הם כל כך מפחדים? כן? הם היו מפחדים בשביל גם שהם יערגו וגם בשביל שהם יכלו להיערג. וכולה בגיני דה בנימין, וכל זה בגלל בנימין. דה יוסף הזדבן בגיני דה יהודה, שרי יוסף הוא נמכר בגלל יהודה. ותעביד מאבוי, והוא כן, כבר לקחו אותו מאבא, הפרידו אותו מאבא שלו. והשתה התערב בבנימין, ודחיל דלה התעביד, ובגין כך והיגש אליו יהודה. בגלל שיוסף, בגללו נמכר יוסף, הוא לא רצה שגם בגללו יקרה מצב, שבנימין גם מתרחק מאבא שלו, שגם את בנימין. ולכן הוא פחד מזה. ולכן הוא בגין כך והיגש אליו יהודה. דבר אחר, קיני המלאכים נועדו, דה יוסף, דה יהודה ויוסף, זה יהודה ויוסף, להזדמנו להתווכחה, דה עמדה שהם היו מתווכחים אחד עם השני, להתווכחה, תרוויו כחדה. בגין יהודה אבא מלך, ויוסף אבא מלך, ותרוויו עתו כחדה, להתווכחה, דה עמדה, דה על בנימין, ודה על בנימין. הרי הם היו באותו מצב, גם יהודה מלך וגם יוסף מלך, שתיהם היו כמו אחד, היו מתווכחים אחד עם השני,
ושתיהם היו מתווכחים על בנימין. כהנה המלאכים אמר רבי יהודה רזה דמאמנותה חכה. כהנה המלאכים אמר רבי יהודה, יש פה סוד של אמונה. דאקד ראותה השתכח כאשר רצון אחד משתכח וכישורה התעתר כחדה, והקשר הוא מתקשר כמו שצריך, כדין תרין אלמן מתקשרן כחדה והזדמנן כחדה, דה להבטחה או צרה ודה ללקטה או למכנש בגבי. ויש שתי עולמות שמתקשרים כאחד ומזדמנים כאחד, וזה לפתוח את האוצר, וזה לקחת את האוצר וכן ללקט את האוצר ולמכנש בגבי ולשמור אותו. וכדין וכזה כינה המלאכים נועדו תרין על מין קדשין, על מעילאה ועל מטאה. שתי המלאכים נועדו שזה עולם העליון ועולם התחתון. עבו יחדיו, רזה דמילה, אחד מתחברן כחדה, כדין עבו יחדיו, וגן דכל חיובין דאנמה, לית עבירן נתקפיה, עד המתחברן כחדה. אז עבו יחדיו, זה סוד של המילה, שכאשר מתחברים כאחד, כמו כדין עבו יחדיו, כמו שכתוב כדין עבו יחדיו, בגין שדכל חיובין דאנמה, כל החובות של העולם, לה התעבירה נתקפיה עד המתחברן כחדה, כדכתי ועובר על פשע, ועל דה עבו יחדיו, עבו אינון חובין התכפרו, בגין דה כדין כל אנפין נעירן וכל חובין התעברו, שכל החובות של העולם עוברות עד שהן מתחברות כאחד, כמו שכתוב, ועובר על פשע. אינון חובין התכפרו בגין דעה כדין כל אנפין נהירים וכל חובין התעברו. ובכי אמר, רזה דעה ותיקונה דקורבניו, זה הסוד שהוא בתיקון של הקורבנות. דעקת קורבנה התקריב וכולם מסתפקים וכל חד וחד כדקה חזלה. כדין התקשר כולה כחדה וכל אנפין נהירים וכישורה חד השתכח, וכדין המלאכים נועדו והזדמנו כחדה לחפרה על חובין להעברה עליי הוא, וכדין המלאכים נועדו בתקשרן כחדה, עברו יחדיו להנהרה כל אנפין ולמהווה כול הראותה חדה. הם הראו כן תמהו סלקה דעתך דינון מלאכים, אלא אלן מריון דינין, האם עולה על דעתך שאלו מלאכים, אלא אלו המקטרגים דחדווה דילהון, שהשמחה שלהם למעבד האודינה תתפקדו עליה, שהשמחה שלהם זה באמת שיביאו את האדם שקבל עונש על אותם הקטרוגים שלהם. וכדין כד מלאכים הזדמנו תרוויו בראותה חדה, כדין הם הראו האור ראותה לתרן אלמין, כן תמהו נבהלו, נחפזו, בגין דחולה ומערד דינה, התקפיין, מתעברן מאלמה, ולא יכלה לשלטה, שלטאה, וכדין מתעברין קיומהון, מעברין שולטנהון. רבי אלעזר אמר, ויגש אליו יהודה, מה הייתה עם היהודה? למה דווקא יהודה? בגין דאח יצטרך בגלל שכך נצרח דאי הוא ערב. ערב שהוא היה ערב, כמה דעת אמר כמו שאתה אומר, כי עבדך ערב את הנער, כמו שכתוב, כי עבדך ערב את הנער, מרזה דמילה, וזה סוד של המילה. יהודה ויוסף, אחי, הצטריכו להתקרבה כחדה, שיהודה ויוסף צריכים להתקרב אחד לשני, בגין דיוסף אי הוא צדיק, יוסף הוא הצדיק, יהודה אי הוא מלך, יהודה הוא המלך. עכשיו מיהודה יצא מלך המשיח וכל, ודוד המלך, כן, שמנו הכל זה מיהודה, ויוסף היה צדיק, ועל דה ויגש אליו יהודה, ועל זה ויגש אליו יהודה, בגין דקורבה דילהון דתקרבו כחדה, גרם כמה תבין לאלמה, בגלל שהתקרובת הזאת שביניהם היא גרמה כמה טובות בעולם.
גרם שלמה לכולו שבטים, זה גרם שלום לכל השבטים, גרם שלמה ביניהו, זה גרם שלום ביניהם, גרם ליעקב להתקיים רוחה דילה, גרם ליעקב שחזרה לו הרוח שלו, הרוח שלו, כמה דעת, אומר כמו שאתה אומר, ותיחי רוח יעקב אביהם, ועל דה קריבו דה, עמדה עצר, ועל כן התקרובת הזאת של אחד עם השני, היא הייתה נצרכת. בכולו סיטרים לאלה ותתה, בכל הצדדים, בין בעליונים, בין בתחתונים. רבי אבא פתח ואמר, יפה נוף, מסוס כל הארץ, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב. אי קרא רזה דמהמנותה איו. זה הפסוק הזה, הוא סוד של האמונה. יפה נוף, דה איו יוסף הצדיק. יפה נוף, זהו יוסף הצדיק. יכתיב בשכתוב בו, ואי יוסף יפה תואר ויפה מראה. מסוס כל הארץ, יהיו חדווה וחדו לאלה ותתאו. זו השמחה של העליונים והתחתונים. הר ציון ירקתי צפון, בגינדה וחולקי קהים אשכנדה שילה, הר ציון ירקתי צפון, בגלל שבחלק הזה עתיד להיות משכן שילה, הר ציון דה ירושלים, ירקתי צפון, אחי ובדי לאלה ותתא. קריית מלך רב, אתר איו מתקנה לקבל מלך רב, זהו אתר שהוא מקבל את המלך רב, דה מלכה אילאה דחולה, זה המלך העליון על כולם, קודש הקודשים, דה מתאמן עתיה, כל נהירו וכל ברכן וכל חידו דחולה, שמשם מגיע כל האור וכל הברכות וכל השמחה של כולם, דה מתאמן נהירים כל אלפין, משם מהירים כל הפרצופים, ובמקדשה התברכה מתאמן, בית המקדש מתברך משם, ואחד היא מתברכה, וכאשר היא מתברכת, מתאמן אף כברכן לכל אלמה, משם יוצאים הברכות לכל העולם, לכל אלמה מתאמן התברך אשר, וכל העולם משם הוא מתברך. רבי יהודה ורבי יוסי יערעו בכפר חנן, רבי יהודה ורבי יוסי שהו בכפר חנן, עד אהבו יתבי באושפיזיו, עד שבאו לשבת בשביל על השולחן ולאכול, עת אחד ברנש וחד מטולה דחמרה קמה, ועל בביתה בא בן אדם אחד, והוא בא ונכנס בבית, כן? עד אחי אמר רבי יהודה לרבי יוסי, התנינן הראשנינו, כן? אמר רבי יהודה לרבי יוסי הראשנינו, שדוד מלכה הווה מתנמנם כסוס, הראשנינו שדוד מלכה, המלך כל שנתו הייתה כנמנום, הייתה נמנום כמו סוס, כמה זמן סוס יושן, כן? 18 דקות ככה יושן דוד המלך ביום, ולכן שנינו שדוד המלך, דוד מלכה אהבה מתנמנם כסוס, הוא היה מתנמנם כסוס, ושינתה זעיר, והשינה שלו הייתה ממש שינה קצרה ביותר. האח אהבה קרה מפלגות לליה, היה שיעורה זעירי, ולא אהבה איתר אפילו בתלתות לניה. הרי איך כתוב שהיה קם בחצות לילה? הרי לישון כשנת הסוס 18 דקות זה כלום, אז מה זה קם בחצות הלילה? הרי זה שיעור נורא קטן שיושן, אז איך הוא קם בחצות הלילה? בקושי הוא בכלל לא ישן. אמר לבשעתה דעה לליה, הוא אמר לו בשעה שעלה הלילה, הווה יעטיב עם כל רברבי ביתה ודאין דינה. הוא יושב עם כל השרים של הארמון שלו, ועד, כן, עם כל גדולי הדור, כן, הכל מי זה היה כל השרים שלו? זה גדולי תורה, כן? הוא יושב עם כל השרים שלו, והיה דן דינים, והשיג במילי דורייתא, והיה עוסק בתורה. ולבטר רב הנעים שינתה את פלגות לליה, לאחר מכן הוא ישן 18 דקות לפני חצות לילה, וקם בפלגות לליה ויתר, ואז הוא היה קם בחצות הלילה המתעורר, והשתדל בפולחנה דמרה בשירין ותושבחן, ואז הוא היה משתדל בעבודת הבורא הכי גבוהה היא שירין ותשבחות לקדוש ברוך הוא. הדהכי אמר, אם כך אמר, מתוך זה שאמר, הוא ברנש, אותו בן אדם, וכי היי מילה דקאמריתו הכי, וכי המילה הזאת שאמרת, אם זה באמת כך, ורזה דמילה הכה.
הרי זה סוד, המילה כאן זה סוד, זה דוד מלכה חי וקיים לעולם ולעלמי עלמין. הרי דוד המלך הוא חי וקיים לעולם ולעלמי עלמין. ודוד מלכה הווה נתיר כל יומו דלא יתאם טעם מיתה. ודוד המלך שמר כל חייו שלא יתאם טעם מיתה. שהרי ידוע שמי שירשם בלילה זה אחד בשישים ממיתה. ודוד המלך לא טעם שום טעם כזה, זאת אומרת הוא לא ישן. הוא רק נמלם כ-18 דקות. בגין שינתה אחד משיטין במיטה היו, בגלל ששינה היא אחד משישים במיטה היו. ודוד, בגין דוחתה די הוא חי, ובגלל שדוד נקרא חי, כן, להב הנעים אלא שיטין נשמה, הוא לא היה יושן אלא 60 נשימות. דעת שיטין נשמה חסר אחד, אי הוא חי. מתאמנו לאללה, טעים פרנש טעם דמותה, ושליט בסתרה דרוח מסעבה. כאשר בן אדם ישן 60 פעימות, כן, של סוס, שזה 18 דקות, אכן במצב כזה הוא לא תואם טעם מוות ורוח הטומאה לא שורה עליו. מעבר לזה, אפילו דקה או ממש פעימה אחת יותר, כבר תואם טעם מיתה ושורה עליו רוח טומאה. ודוד המלך לא טעם את זה. ודהבה נתיר דוד מלכה, ואת זה שומר דוד המלך, דלה יתאם טעמה דמותה, שלא יתאם את טעם המוות, ושליט בסתרה דרוחה אחרה, והשולט בו, כן, והשולט בו הצד של הרוח האחרת, בגין דשיטין נשמה חסר אחד, יהיו רזה דחיים דלעלה, בגלל ששישים נשימות חסר אחד, זהו סוד של החיים של הלמעלה, של העולם העליון. עד שיטין נשמה דהינון, שיטין נשמה אילאין, אלו 60 נשימות עליונות, ואלין רזה דלהון, דתליין בהון חיי, ומכאן ולטטה רזה דמותהו. ועל דה, ועל זה דוד מלכה, הווה משער שיורה דלליה, ולכן דוד המלך, שהוא לא רצה לישון יותר מ-60 נשימות של סוס, הוא היה משער את שיעור הלילה, כן? הוא היה לומד מתי חצות לילה, שיעור הלילה, בגין דהתקיים בחיים, בשביל שישאר בחיים, כן? ולא יטעם טעם מוות, דלא ישלט בטעמה דמותה, שלא ישלוט בו טעם מוות. ואחד התפליג לליה, וכאשר בא חצות לילה, אבא דוד מתקיים באתרה, בגין דאחד התאר, פלגו לליה, וחיתרה קדישה התאר, באה דלה להשכחה לדוד, מתקשר באתר אחרה באתר דמותה. בגין דאחד התפלג לליה וקדושה אלה התאר, כאשר הגיע חצות הלילה והקדושה העליונה גם מתעוררת, וברנש דנאים בארסה ולה התאר להשגיחה ביקירה דמרה, ובן אדם שיושן בה למיטה שלו ולא מתעורר בשביל להשגיח על כבוד בוראו, על עבודת בוראו, ראי הוא התקשר ברזה דמותה ומדבק באתר אחר, לכן הוא נמצא במצב של מוות כביכול, שזה אחד משישים ממוות, ונדבק בצד אחר. ועל דה דוד מלכה הווה קיים להשגיחה בעיקרה דמרה תדיר, ולכן היה דוד המלך, היה קם להשגיח בכבוד אדונו כל הזמן, וחי לגבי חי, ולא נעים בשנתה לטעמה טעמה דמותה, והוא לא ישן כדי לטעום טעם של מוות, ובגין כך ובגלל זה אבא מתנמנם כסוס שיטין נשמה ולא בשלים, ולכן הוא היה מתנמנם כ-60 נשימות ולא 60 מלאות, אלא חסר אחת בשביל לא להגיע, שבדיוק 60 לכן מגיעים שם לטומאה ולכן לטעם מוות, ולכן 60 פעימות של סוס חסר אחת, ואז היה קם. זה אותו בן אדם שנכנס לאותה אכסניה ששאו שם רבי יהודה ורבי יוסי, והוא סיפר להם את הדבר הזה. עתו רבי יהודה ורבי יוסי ונשקוע, באו רבי יהודה ורבי יוסי ונשקו אותו. תראו איזה אהבת התורה הייתה לתנאים הקדושים האלה, ש שהרשו שסיפר להם חידוש נפלא כזה, מרוב שהם סמכו בחידוש שהוא לימד אותם, הם באו ונשקו אותו, חיבקו אותו, אהבו אותו. למה? מרוב שהיה להם אהבת התורה.
שהוא בא ולימד אותם את החידוש הזה. ככה אנחנו צריכים לאהוב את הרבנים שלנו, לנשק את היד שלהם על זה שמלמדים אותנו תורה, ואנחנו זוכים להתחזק ביראת שמיים. אמרו לו, מה שמך? אמרו לו, מה שמך? אמר להם חזקיה, אמרו לה, התיישר חילך ותקף רעתך. הם ברכו אותו שיהיה לו חוזק, והתורה שלו תתקיים בידו, ויתרבה התורה שלו, ועוד ילך ויחכים. יטיבו, ישבו, אמר רבי יהודה, הועיל ושרית, הם עלן מהנר הזין אילאין דקאמרת, הועיל ואתה נשארת, כן? תגיד לנו מאלו הסודות העליונות שאמרת. פתח ואמר, אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. תחה זה בורא, כד ברא קודשה בריחו אלמה, כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, חמה דלה יכיל להתקיים, ההוראה שהוא לא יכיל להתקיים, עד דברה אורייקה, עד שנבראה התורה. בגין תמונה נתקים כל נימוסין אילאין ותתאין, ושמהתורה יוצא כל הדרך ארץ של העליונים והתחתונים, ובקיימי אילאי ותתאי, ובה בתורה עצמה מתקיימים העליונים והתחתונים, הדאו דכתיב, זה שהוא כתוב, אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, דהה בחוכמה קיימים, כל קיומים דאלמה, וכולהו נפקה מגאווה, שהרי בחוכמה מתקיים העולם, ומהתורה שהיא החוכמה, כן? הרי מה זה התורה? התורה זה הקדוש ברוך הוא, זה כביכול, כן? לסבר פוזן, החוכמה של הקדוש ברוך הוא, ולכן ממנה מתקיימים כל העולמות העליונים והתחתונים. דבר אחר, השם בחוכמה יסד ארץ, אלמה אילאה לה ידברה אלא מגו חוכמה. העולם העליון לא נברא אלא מתוך חוכמה, ואלמה תתאה לה ידברה אלא מגו חוכמה תתאה, והעולם התחתון לא נברא אלא מתוך החוכמה התחתונה. וכולו נפקן מגו חוכמה אילאה ומגו חוכמה תתאה, וכולם יצאו מתוך החוכמה העליונה ומתוך החוכמה התחתונה. כונן שמיים בתבונה, כונן, מהי כונן? אלא כונן כל יומה ויומה ולה פסיק, ולה יתקן בזמנה החדה, אלא בכל יומה ויומה עדכין לה. והיינו רזה דכתי, וזהו סוד שכתוב, ושמיים לא זקו בעיניו, וכי סלקה דעתך דגריאות האי ומשמיים, וכי יעלה על דעתך שהגריאות היא מהשמיים, אלא חשיבו משמיים יהיו, בגין חביבו וראו סגיה, לקודשה בריחו, ראה בהו, וחביבותי הוא לגבי. דאף על גב דאו מתקין לו כל יומה ויומה, לה דמה בעינוי דינון מתקנן כדקה יאות. בגין דרחימותה דלהון לגבי, וראותה להנהרה לון תדיר בלה פסיקו, דאלמה דאתה אפיק נהורין זהירין כל יומה ויומה תדיר בלה פסיקו, בגין להנהרה לון תדיר, והילדה לא זקו בעיניו, לא זקו בלחודוי לה כתיב, אלא לא זקו בעיניו, ובגין כך כונן שמיים בתבונה. מן שמיים, מי אלה השמיים? דה הוא רזה דהוואן, זהו סוד של האבות, ורזה דהוואן דה הוא יעקב, דהיו כללה דלהון, והסוד של האבות זהו יעקב שהוא כלול, כן? בגין דה יעקב תושבחתה דהוואן יהוא, ויהיו קיימה להנהרה על אלמה. ובגין דהיו הסתלק גו אלמה דעתה, נפק מיני הנפה חד שפירה בחיזו, וכל נהורין מיני נפקין. וכל סבעה ומשך ריבו להנהרה להראה, ומן יהיו די יוסף הצדיק, דהו יהיב סבעה לכל אלמה, ואלמה מיני תזן, ובגין כך הוא ג'בריחו, כל מה דעבד באלמה, כולה יהיו ברזה אילאה, וכולה כדקה חזה. הדעה אחיית הרבי אלעזר, יבן דחמלון אמר, ודאי שכינתה הכה, ומה יסקטו? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.